שלום. חושו. מה זה יקרב? את שאלה גרעי? כיו? תו, קל פיר אוט קר וחי ג'ו פשלה סערה סער קיה. כולה גלי מבחקה, אבא סי פייסי מארי. גלי כנוקר פר פן פיקה, קולג כבחר לרקיין תארי, פרוסי כי צ'וקליה לגעי, מסג'ד סי ג'ודי שוראי, בייק כסיילנס סר אותאי. ג'ב וחי סבי קרנה היה תו סלברייט קיו. छोड़ो यार मिस कराओ ढोल बजाओ दिन बदला साल बदला पर ना बदले हम और चाहते हो कि वक्त भी बदले कैसी बातें करते हो